היי אישים, היום אני אלמד אתכם איך עושים קו אפור בפוטושופ, שהרבה אומרים שהם לא מבינים איך עושים ולא יודעים. בואו שאני אוכל לומר לכם שזה ממש קצר וממש קל. בתוך שנייה עושים את זה. אתם פותחים תמונה חדשה, אני אקח את זאת, אני אגדיל אותה קצת, אעשה אותה על 500. זה ממש באמת לא בעיה, אתם לא צריכים לדאוג בגלל שום דבר. קודם כל אתם לוחצים על זה כאילו, אתם פשוט עושים ריבוע לאורך התמונה, צורה כזאת, אוקיי? אתם לוחצים פה על מה שמסומן, ואתם לוחצים על black and white. שימו לב שזה עשה לכם את הקו אפור. עכשיו, לוחצים על זה, ואתם לוחצים על קונטרול T, ושימו לב שאתם יכולים לעשות את הקו שלכם איך שאתם רוצים, באיזה צורה שנוחה לכם, ואיזה צורה שאתם רוצים שהיא תהיה. עכשיו, כשאתם מגדילים את זה, אז זה נהיה ממש רחב, אז זה לא בעיה, אתם עושים ממש ככה, לוחצים אפלי, טאדה, רואים זה לא קשה. אוקיי, אז מקווה שעזרתי לכם, ביי יוץ'.